מכנס את המחשבות, מכין קפה, מדליק גם קטורת, שומע ברדיו שיר, מיד עוברת בי ביקורת, אומר גיא, די, תפסיק לרדוף אחרי החרוזים, אל תיתן להם בתוכן לדפוק לך ברזים, אני משתין על הפוליטיקלי קורקט, אומר את האמת דיירקט לתוך המיקרופון, אין חוגים, אין מחסומים, אין לא נעים, מוכן בכל נושא להתעמק, בשבילי זה מרתק, אני לא מוכן להתנקנק. למה מה אתם חושבים שאני אשחק אותה אחד מהמון? רק כדי להתחבר לאיזשהו אוהבים רדון, היצירה שטחית, אתה נשמע אבון, לפעמים בשביל למצוא צריך לצלול לעומקים, אז תפסיקו לשחק משחקים של ילדים, כי רייטינג זה לא הכל בחיים. אני צריך להירגע, בתפריט, נושא עם שליחות, לכבוד זה אני אשנה אישיות, אני אשחק אותה ראפר גבר, אפזר חיוכים לכל לב ואהפוך בין רגע לרב שגל שלא הולך לישון, אדבר על כך שאני תמיד במקום הראשון, שהמדינה שליחה זקה והביטרון ממש קל, נחלט איזה פסמון ונקרא לו הנמשל, נפתח לייבל נקרא לו 9 מילימטר, נקשיח את הקו, נקשיח את הטון, נתנפח במכון, נפתח גוף בטון, תמיד הפתרון, נתחיל לדפוק מקום, כי זה טוב לתדמית, במיוחד לקולגה או לימין, למקצוע תן לי ג'יפ לנסוע, בחורות לתקוע ורק אותי לשמוע. אני צריך להירגע, זה דיבור על הדבר הזה שקוראים לו תעשיית הבידור, כל אחד חושב שהוא נולד כוכב, אז תפתחו את האוזניים ותקשיבו לי עכשיו, קצת צניעות לא תזיק, אתה הווין הזה מעיק, נהיה מחניק פה בביצה, בגדים ונעליים של חברת שופונים, מינגלים רק בלי הבלים, תמיד אותם שירים, תמיד אותו מחזור, צריך לפתוח את המוח לא להשאיר אותו סגור, אני מת לשמוע משהו שישאיר את הפרק בהור, גם בתוכן, גם במסר, צריך לתת לו בשקצור, כמעט הכל נשמע לי כמו אותו תקליט שבור, החיים זה לא רק פוזה, מלך איפה החיבור, כי גרסאות כיסוי, זה לא קצה סיפור. אני צריך להירגע,